וכעת אנחנו רוצים להתחיל בתוכנית. ערב טוב לך כבוד הרב, מה שלומך? ערב טוב ינון, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. תודה רבה לך על כל ההדרכה, תודה רבה גם לצופים. אנחנו שוב נמצאים כאן היום ביום רביעי ולא ביום חמישי כפי שאנחנו נוהגים. מחר בעזרת השם מתחיל סמינר של ערכים, סמינר ראשון אחרי תקופה ארוכה שהמציאות אילצה אותנו להפסיק את הסמינרים, אבל יש ביקוש גדול והסמינר ברוך השם מלא. אז כיוון שמחר אנחנו נהיה בסמינר, אנחנו העברנו את השיעור להיום כדי שלא להחמיץ שבוע. אז אנחנו כאן בתוכנית שלנו, שאלות ותשובות בזום, נפגשים מדי שבוע כדי לדון בשאלות שעולות בדעתכם במהלך השבוע, או שאלות שנשאלתם על ידי האחרים, או שאלות ששמעתם ואתם מבקשים להם תשובות. אז אנחנו מלבדים ביחד את השאלות ומנסים למצוא תשובות עד היכן שידנו משגת. השיעור מוקדש לרפואת רבי אברהם בן תרא בתוך שאר כל חולי עמו ישראל, ואנחנו עוברים ינון לשאלה הראשונה. תודה רבה כבוד הרב. אז אנחנו רוצים להתחיל את הערב שלנו עם חיים. חיים, ערב טוב, שלום. ערב טוב ומבורך, שלום הרב. שלום לך חיים, ערב טוב ומבורך. כן, רציתי לשאול ככה, אנחנו רואים הרבה בהתפתחות רוחנית, בעבודת השם וכולי, העניין של היגע והעמל. לכל יגעת ומצאת תאמין, גם הרב הסביר הרבה למשוך מאור שבתורה צריך עמל ויגע וכולי. עכשיו, השאלה היא, מתי אני יודע שהיגע עכשיו הוא נכון וצריך לעשות אותו? או היגע הזה יכול להרוס, כי הרי לדוגמה, אדם לומד 4 שעות לימוד, ואז פתאום מרגיש עייף. עכשיו, הוא יכול ללכת לישון, מצד שני הוא צריך לעמול. אז בוא נגיד, הוא מוסיף עוד שעה עמל, עכשיו הוא יכול עוד פעם ללכת לישון, אומר לא, צריך לעמול. מתי אפשר לדעת הגבול של העמל שהוא נכון, והגבול שהוא לא נכון? האם צריך לחכות עד הסוף שאין כוחות, ואז להגיד זהו, עמלתם מספיק? אני חוזר על שאלתך בקצרה חיים. אתה אומר שחז"ל מלמדים שלפום צערה אגרה, ושההבנה של התורה ושמחת התורה והמאור שבתורה תלויים בעמל וביגיעה שהאדם מתייגע ועמל בתורה, ואתה צודק. שאלתך היא, איך אני עדה? כמה עליי להתייגע בתורה? כי ההתייגעות היא להתאמץ, ובדרך כלל ההתאמצות מגיעה אחרי שאני מחלה את כוחותיי. אז איך אני יכול לדעת כמה עליי להתאמץ? שתי תשובות בדבר. תשובה ראשונה, היגיעה אינה הלימוד לאחר כלות הכוחות. יגיעה ועמל בתורה זה הניסיון של האדם בזמן שהוא עוסק בתורה, שלא יעברו שום דברים אחרים במחשבתו. הוא מתנתק מכל המחשבות של טרדות היום יום, והוא צולל בים התורה בלי להתעניין בשום דבר אחר, מנותק לחלוטין. ואז הוא עמל בתורה, כי הוא עסוק רק בה. נכון אמרת שהעמל הוא גם לא רק באיכות, אלא גם בכמות. כלומר, שהאדם מתאמץ יותר ממה שהוא מסוגל כדי לעמול בתורה. אבל היותר הזה הוא לא תלוי רק בזמן, הוא תלוי גם בשאלה האם אני מעמיק עד כלות יכולותיי המחשבתיות כדי להבין את התורה, וגם האם אני עוסק בתורה עד כלות כוחותיי החומריים. כלומר, העמל, וזה אני מבקש להדגיש בתשובה ראשונה, לא נמדד רק בכמות, אלא גם באיכות, ובעיקר באיכות. כשאדם מנצל כל רגע לתורה, הוא לא צריך 6 שעות כדי לעמול בתורה. הוא יכול ללמוד דקה, אבל בדקה הזאת הוא עמל. כי הוא עמל באיכות, גם אם אין כאן כמות. זו תשובה ראשונה. התשובה השנייה היא ברוח שאלתך.
ויורדת לפרקטיקה. מה עושים? טוב, הבנו מה זה עמל, אבל עכשיו תכלס, איך יש לי, אין לי שעון כדי למדוד מתי אני צריך לפרוש. אני נוהג להמשיל את השאלות מן הסוג הזה לאימון גופני. אתה נכנס חיים לחדר כושר, ואתה רוצה להתאמן. ואמרו לך שמי שרוצה להתאמן מקצועית, הוא צריך תמיד לעשות קצת יותר ממה שהוא יכול. ואתה שואל את המאמן שלך, אז מה אז? אז אם אני כבר לא יכול, איך אני יכול יותר ממה שאני יכול כשאני כבר לא יכול? והתשובה היא מאוד פשוטה. כשאדם עמל בהרמת משקולות יותר ממה שהוא יכול בלי הכנה מוקדמת, לא רק שזה לא מסייע לו, זה גם מזיק. אימון גופני הוא אבי אבות ההדרגה. כלומר, כל פעם עוד קצת ממה שעשינו בפעם הקודמת. והמאמן תפקידו לומר כמה משקולות להניח חלמות, מתי להתחיל ומתי לסיים. בדיוק אותו דבר בעבודת השם, ולאו דווקא בעמל התורה. אדם לא יכול להיכנס לחדר כושר, לגשת למות, להעמיס עליו את כל המשקולות ולנסות להרים, כי אם הוא לא יצליח, זו הבשורה הטובה. אם הוא יצליח, זה רע מאוד, כי הוא יקרוס. לכן גם בעמל התורה שבכמות, צריך האדם לדעת להוסיף מעט מעט וקובץ על יד ירבה. כלומר, לא לעבוד בעבודת השם בתנודות קיצוניות. לכן, לשאלתך, העמל הוא לאו דווקא בכמות, אלא גם באיכות, וגם בכמות וגם באיכות, הכל צריך להיעשות בהדרגה, ולא עליך המלאכה לגמור. תודה לך חיים. נעבור לשאלה הבאה. תודה רבה. בבקשה, תודה אינו. תודה רבה, כבוד הרב. תודה רבה לחיים. אנחנו רוצים לעבור לשואלת הבאה, חני. שלום חני, ערב טוב. כן, בבקשה. חני, ערב טוב, האם את איתנו? אולי... היה איזה איתות קל, אני חושב שהיא שמה. כן. ננסה עוד שתי שניות. ערב טוב. נעבור לשואל או לשואלת הבאים, ואחר כך נחזור. בסדר גמור. בוא ננסה את השואל הבא שלנו. יעקב, האם אתה איתנו? שלום, ערב טוב. ערב טוב, יעקב. כבוד הרב, שבוע שעבר היה איזה בחור נפלא ששאל לגבי סוגיה בגמרא שם של מספר הכוכבים, והאם זה ידע אלוקי או לא. והרב נתן את תשובתו בנושא, ואני, מעניין אותי כאילו דווקא זווית אחרת, כי הרב הסביר בהרצאות שלו שאמת זה דבר שהוא עקבי ודבר שהוא נצחי, ולכן האמת היחידה שיש זה האמת של הקדוש ברוך הוא, כי הוא הדבר היחידי שהוא אמיתי ונצחי וקיים לעד. אבל, סליחה, בלי אבל, לפני שחזרתי בתשובה אני הייתי איש של מדע, כן? ומתמטיקה ופיזיקה זה היה אחד הדברים שיותר עניינו אותי. כן. והמתמטיקה היא גם סוג של אמת מסוימת שקיימת בעולם, כן? כן. ובגלל שיצאתי מאיזה נקודת הנחה כזאת, שבגלל שהמתמטיקה היא משהו שהוא אמת, ואיך שאתה לא מסתכל על המספרים, ואיך שאתה לא הופך אותם, הם תמיד נשארים אותו דבר, וההתנהגות בטבע היא תמיד נשארת אותו דבר, אז חייבת להיות אולי איזה סוג של הגבלה מסוימת, או איזה מחנה משותף, בין התורה או למתמטיקה והמדעים, ויכול להיות שזה כאילו אותם אנשים מה שהם מחפשים בעצם. ומה שאלתך?
האם אני יכול באמת להתעסק במדעים ומתמטיקה וכאלה בשביל למצוא קשרים כאלה? האם הנקודת ההנחה הזאת היא מעוותת או שהיא נכונה? על אילו קשרים אתה מדבר? לנסות לאמת את מה שכתוב בתורה דרך המדעים? כן, סוג של, כאילו להראות איך דברי חז"ל כאילו מבחינה מתמטית מסתדרים. בסדר גמור. אז אני חוזר על שאלתך. אתה אומר שאתה עסקת במדעים כמו פיזיקה ומתמטיקה לפני שחזרת בתשובה. ואדם שהוא, יש לו חשיבה מדעית, היא לא נעצרת כשהוא חוזר בתשובה. החשיבה הביקורתית שהאדם קונה, מאמץ לעצמו, היא נודדת איתו בכל תחום שהוא מוצא לנכון לצעוד בו, גם אם זה תורה ומצוות. וכיוון שאתה מגיע מרקע כזה, אתה מבקש להטיל שלום בין המדע לבין התורה, כיוון שאתה איש מדע, וזו גרסה דיינקותה שלך, ואתה לא חפץ שהתורה תסתור את המדע. נקודה ראשונה. נקודה שנייה בדבריך בצדק שאמרת, זה שהתורה לא סותרת את המציאות, כי אם התורה היא אמת, היא לא יכולה לסתור את המציאות. וכך כותב הכוזרי, הוא מביא ראיה לדבריך. ואומר הכוזרי, לעולם לא תסתור התורה דבר הנראה לעין. וכיוון שכך, אתה מבקש למצוא מכנה משותף, נקודות עגינה משותפות, בין המדע לבין התורה. ואתה שואל, האם זה ראוי? האם עד כאן דייקתי בדבריך? לא יכלתי לנסח את זה יותר טוב, מצוין, יופי יעקב. אז בוא נתקדם. זה מאוד תלוי למה אתה מבקש לעשות את זה ואיך אתה עושה את זה, ואני אסביר. יש אנשים שמבקשים להטיל כמוך שלום בין התורה למדע מתוך תחושה פנימית, מין אינטואיציה נכונה כזאת, שלא יכול להיות שתהיה סתירה. ולכן, אם חז"ל אמרו דברים שקשורים בטבע, אתה מבקש למצוא להם מגבילות או הוכחות בשדה המדעי. זה בסדר גמור וזה גרוע מאוד. וזה תלוי, כמו שאמרתי בפתיחת תשובתי. למה אנחנו עושים את זה? חז"ל מספרים על רבי יוחנן, שהיה דורש שעתיד הקדוש ברוך הוא להעמיד בשערי ירושלים אבני קדקוד, שהם יהלומים, 30 אמה ברום 30 אמה. כלומר, יהלום בגובה של 15 מטר על 15 מטר. והיה שם תלמיד אחד ש... זאת אומרת, חשב שאולי הרב היום קצת נתרחבה דעתו ונפל בגוזמה. אבל הגמרא מספרת שהלך בקרחי הים וראה מלאכים, והסיפור מפורסם, והוא ראה שהם באמת חוצבים אבני קדקוד, 30 אמה, והוא שאל אותם למה, אז הם אמרו לו להעמיד בשער ירושלים, והוא חיכה לחזור. כשהוא חזר, אחרי הבידוד כמובן, אז הוא נכנס לרבי יוחנן, ואמר לו, רבי, לך נאה לדרוש. אמרת אמת. אומר לו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, כי ראיתי. אמר לו רבי יוחנן, אם לא ראית, לא האמנת? כלומר, אם התורה אומרת שכך יהיה, ועל ידי שאתה מגלה במציאות שאכן זה אפשרי, אמונתך מתחזקת, זה אומר שאמונתך באמיתות התורה יש בה פגם. כלומר, אם אנחנו זקוקים לראיות מדעיות כדי לאשש את מה שכתוב בתורה, אני מדגיש את מה שכתוב בתורה, אם אנחנו זקוקים לראיות מדעיות, כלומר, קח לדוגמה את הארכיאולוגיה. אנחנו יודעים את סיפור יציאת מצרים, אנחנו יודעים את סיפורו של יוסף. ואז מגיע בן אדם ואומר, שמע, אני מצאתי בארכיאולוגיה הוכחות שאכן היה אחד כזה יוסף, ואכן היה עם שיצא ממצרים, ואם עובדים לפי הכרונולוגיה של ויליקובסקי, אז זה כן מסתדר. תגיד, זה מחזק אותך? אם כן, זה אומר שמה שכתוב בתורה הוא לא מספיק נכון כל עוד הוא רק כתוב בתורה, ואתה זקוק לראיות מדעיות.
ולכן, אם לא ראית, לא האמנת, לכן זה שלילי. אבל, אם האדם עוסק במדעים כדי להראות את יופייה של התורה, קודם כל לאחרים שרחוקים מתורה ומצוות, ורגילים בחשיבה שאתה היית רגיל בה לפני שחזרת בתשובה כפי שהעדת אתה יעקב על עצמך, וכשאתה היית שם, אם לא היו מדברים איתך בשפה שאתה מדבר, לא היית היום מספר לנו בשידור שלפני שחזרת בתשובה, היית אוהב מתמטיקה ופיזיקה, כי סביר להניח שהיית נשאר שם. לכן, לפעמים משתמשים במה שאתה מציע, כדי לקרב את התורה לאנשים שרחוקים ממנה. ולכן זה חיובי מאוד. מעבר לכך, גם אם אדם שהוא עוסק בתורה ואמונתו אמונת אומן, ולמרות זאת הוא מראה איך המציאות תואמת את מה שכתוב בתורה, בחינת זה אלי וענווהו, ואין הדבר מחזק את אמונתו, אלא מוסיף לו התרגשות על יופייה של התורה, גם זה ראוי ופעמים שהוא אפילו מצווה. לגבי פתיחת דבריך שאמרת, שדיברנו בשיעור הקודם על מדרשים שחזל מביאים, ואנחנו שואלים האם הם קרו במציאות, או לא בהכרח קרו במציאות ובאו ללמד משהו, אינני חושב שבין שאלתך המצוינת יש קשר לדברים שאמרנו בשיעור הקודם. תודה לך יעקב. ערב טוב. נעבור ינון בבקשה לשאלה הבאה. תודה כבוד הרב ותודה ליעקב. ואנחנו רוצים לעלות לשידור את חן. ערב טוב חן. ערב טוב, שומעים אותי? שלום לך חן, ערב טוב. שומעים אותך מצוין. אוקיי, תודה רבה קודם כל על השיעורים הנהדרים והמרתקים. בשמחה רבה. השאלה שלי, כיצד ניתן לדעת איך לבחור רב שהולך בדרך של אמת התורה, בעוד שאני לא יודע את פרטיה ודקדוקיה? אני חוזר על שאלתך. איך אני, אתה שואל חן ככה, איך אני יכול לבחור רב שאמור לפעול ולנהוג על פי תורה ומצוות, כשאני עוד לא יודע תורה ומצוות? אני מבין מדבריך שאתה מתלבט בשאלה איך אני יכול לדעת האם מדובר ברב שמתנהג על פי ההלכה או לא, כי כל בקשתך את הרב הוא שהוא יורה אותך את ההלכה, ואם אתה אינך יודע את ההלכה, כיצד תדע אם הרב שאתה בוחר יודע את ההלכה או לא? האם זו שאלתך? אכן. תשובה. כשאדם הולך לרופא, הוא רופא? לא. אבל הוא הולך לרופא, הוא לא מבקש מהרופא תעודה. כי אם קופת החולים מעסיקה את הרופא, סביר להניח שיש לו תעודה. אבל גם אתה וגם אני כן יודעים, בלי לפגוע באף רופא של קופת חולים, שגם בקופת חולים יש הבדלי רמות באיכות הרופאים מבחינת הפרקטיקה ומבחינת הידע העדכני שיש להם. אז איך אני יודע שהרופא שאליו אני הולך יודע את מה שאני לא יודע שבגללו אני הולך אליו? תשובה. כיוון שאנחנו הולכים לרופא של קופת חולים רק בסוגיות פשוטות ולא בסוגיות מורכבות, אם הוא יודע קצת יותר או קצת פחות, זה לא כל כך משנה. אבל ברגע שאנחנו נדרשים לפעולה רפואית, פרקטיקה רפואית מאוד מורכבת, אנחנו לא מסתפקים בכל רופא. אנחנו מתחילים לברר על רופאים טובים. כשאומרים לנו שהוא רופא טוב, אנחנו שואלים עוד אחד ועוד אחד, ואז אנחנו הולכים אליו, למרות שאנחנו לא יכולים לקבוע האם המידע שקיבלנו מאותם אנשים הוא נכון, כי הרי אנחנו, חן, אתה ואני, לא רופאים. האם עד כאן אתה מסכים? באמת. יפה. עכשיו אנחנו מתקדמים עוד שלב. ואם מדובר בשאלה מאוד מאוד מורכבת, פה אנחנו לא מוכנים להפקיד את עצמנו בידי כל אחד. ואנחנו יוצאים לבצע סקר של איכות הרופאים. איך עושים את זה?
אנחנו הולכים לכל הרופאים ששמענו עליהם המלצות שהם המומחים ביותר בתחומם. ואנחנו שואלים אותם, מי הכי טוב בתחומם אחריהם? ואז הם אומרים לנו, פלוני או אלמוני, ואנחנו בודקים מי זכה במקום הראשון של המקום השני. כי מי שזכה במקום הראשון של המקום השני, הוא בדרך כלל גם כובש את המקום הראשון. נחזור חזרה לשאלתך. כשאתה הולך לבקש לעצמך רב, שהוא מוחזק אצל תלמידי חכמים, ואני מדגיש, אצל תלמידי חכמים, שהוא ירא את השם מרבים, הוא בדרך כלל פועל על פי ההלכה. אבל אם אתה רוצה להיות רגוע יותר, כי אתה שואל אותו שאלות של ממש דיני נפשות, אז אתה שואל אותו מי הוא רבו. ואתה הולך לרבו ושואל את רבו האם אתה יכול להיות תלמיד של תלמידו. ואם הוא יאמר לך שכן, אתה יכול לסמוך עליו. כי הוא אמנם במקום השני, אבל רבו הפך אותו להיות במקום הראשון. מי שפועל בצורה כזאת, אנחנו יודעים, אל תאמין בעצמך עד יום מותך, ואנחנו יודעים שכל אחד מאיתנו, ולא משנה באיזו מדרגה רוחנית הוא נמצא, יכול ליפול ממדרגתו ולהיכשל, אבל בדרך כלל, המבחן הזה שאני הצגתי בפניך, הוא האמין ביותר מכל המבחנים האחרים. ואני מבקש להדגיש עוד משהו. אני אמרתי קודם וחזרתי והדגשתי, שתלמידי חכמים מחזיקים אותו ירא את השם מרבים. כך לדוגמה, נושא. הרב שלו אמר לו, לא להתחסן. בסדר? רב בית הכנסת שלו, שהוא מתייעץ איתו בכל הדברים, אמר לו שלא יתחסן. מצד שני, כל גדולי ישראל אמרו להתחסן. האם הוא צריך לשמוע לגדולי ישראל, או האם הוא צריך לשמוע לרב בית הכנסת שלו שאיתו הוא מתייעץ? יש שתי התנהלויות שצריכות להיערך. אחת, זה לפנות לרב ולשאול אותו, כבוד הרב, אתה אומר לי לא להתחסן, ואני שומע לך, אבל כל גדולי ישראל חולקים עליך. מה יש לך לומר? מדוע אתה לא מסכים עם דעתם? ואז אתה שומע את התשובה. התנהלות שנייה, זה ללכת לחכמי ישראל, שהם גדולים ועצומים, ולומר להם, מצד אחד גדולי ישראל אמרו לעשות כך, מצד אחד הרב שלי אומר לעשות כך, למי צריך לשמוע? אם נחזור לעולם הרפואה, יש לאדם התלבטות. רופא קופת החולים אומר לו שככה צריך לעשות. והרופאים המקצועיים כולם אומרים, רובם, שלא צריך לעשות. והוא לא יודע מה להחליט, כי הוא מכיר את רופא קופת החולים, כי איתו הוא מתייעץ. אז הוא צריך ללכת לרופאים אחרים, ולשאול אותם, יש מחלוקת בין הרופא של קופת החולים, לבין גדולי הרופאים. כיצד עליי לנהוג? ולמה חשוב ללכת לתלמידי חכמים? הוריי, שיחיו, היו בקשר הדוק מאוד עם הרב בנימין זאב חשין, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה מגדולי התלמידי חכמים והמקובלים שבירושלים. לפני שהוא נפטר, הוא היה אצלנו בבית, לפני שהוא נפטר, ההורים שאלו אותו, עם מי הם יתייעצו אחרי פטירתו? אז הוא אמר להם, תחפשו אדם שהוא תלמיד חכם גדול וגם מקובל. שמת לב? תלמיד חכם גדול וגם מקובל. מדוע? הרי הרב בנימין זאב חשין היה מקובל אלוהי. למה הוא מדגיש קודם תלמיד חכם גדול? כי למדוד אם האדם הוא תלמיד חכם גדול אפשר. לבדוק ולמדוד אם הוא מקובל גדול, זה הרבה יותר קשה. כי אם אתה רוצה לדעת אם אדם הוא תלמיד חכם, אתה הולך אצל תלמידי חכמים אחרים ושואל אם הם מכירים אותו. ואם האדם תלמיד חכם או לא, אפשר לבדוק. בהלכה, בלימוד, בפלפול, בדימוי מילטה למילטה, בתורה, אפשר לבדוק.
שאדם הוא מקובל, אני לא אומר חלילה שהוא לא, אתה לא יכול לדעת, אי אפשר למדוד את זה. ולכן אמר להם הרב, תבחרו אדם שהוא תלמיד חכם וגם מקובל. לשאלתך, אם אתה רוצה לבחור רב, אתה צריך ללכת לרבנים גדולים שמקובלים אצל תלמידי חכמים, שהם תלמידי חכמים גדולים, ולשאול אותם, האם הרב הזה שאיתו אתה מבקש להתייעץ, הוא תלמיד חכם שיכול לענות על שאלות מן הסוג הזה. נקודה אחרונה. כתוב במשנה, במסכת אבות, שמי שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. ומי שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. שואל רבנו יונה עליו השלום. חוכמתו מרובה ממעשיו, אפשר. אדם יודע המון ועושה מעט. אבל איך אדם יכול שמעשיו יהיו מרובים מחוכמתו? כי אם אין חוכמתו, איך יהיו מעשיו? וזה דומה לשאלה שאתה שאלת כן. אם אני לא יודע את ההלכה, איך אני יכול לדעת שהרב יודע את ההלכה כדי ללמד אותי את ההלכה? עונה רבנו יונה, מעשיו מרובים מחוכמתו, זה אדם שרוצה להתעלות בעבודת השם. זה אדם שרוצה לחזור בתשובה. זה אדם שעדיין לא יודע מה התורה רוצה ממנו ומה היא דורשת, כי הוא לא מכיר את פרטי ההלכה. אבל הוא מקבל על עצמו לעשות ככל אשר ירו החכמים. וכיוון שהוא מקבל על עצמו לעשות ככל אשר ירו החכמים, מעלה עליו הכתוב כאילו הוא כבר עשה, כי חסרון ידיעה בלבד יש כאן, שהרי הוא כבר החליט לעשות כפי שירו החכמים. והוא מה שאמרו ישראל, אומר רבנו יונה, נעשה ונשמע. כשבני ישראל אמרו לקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים. עכשיו נשמע. אז כביכול מעלה עליהם מה כתוב, שהם כבר מקיימים את כל התורה. וכיוון שהאדם מקבל על עצמו לעשות ככל אשר יורה הוא רבו, וזו מסירת כוח עצום בידי הרב, צריך שהרב שאיתו אנחנו מתייעצים, יהיה רב שעומד בקריטריונים, אם הלך השם צבאות הוא, תורה יבקשו מפיהו. ואיך נדע אם הוא ראוי לכך? נתייעץ עם מי שמקובלים שהם יראי השם מרבים ותלמידי חכמים. תודה רבה לך חן. ערב טוב. תודה רבה לכבוד הרב ותודה לכן. ואנחנו רוצים להמשיך ולענות לשידור את פנינה. שלום פנינה, ערב טוב. ערב טוב לכבוד הרב וערב טוב לינון. השאלה שלי כזאת היא, אני שומעת המון הרצאות של כבוד הרב ועוד פעם המון תודה ומחזקות ומעשירות. ברוך השם. ואני, תודה, תודה, תבורך. ואני הבנתי ממה שלמדתי עד היום, שזה אפילו לא טיפה בים, שלמעשה בן אדם שחוזר בתשובה, אוקיי, הוא מתחיל לקיים מצוות נפלא, אבל בעצם האומנות הכי גדולה זה להתחיל לקיים את חיי התורה בעולם הרגיל, הנורמלי. כמובן שלא בשבילי, אבל זה העולם שמבחוץ לעולם הדתי, ואני חיה לא בישראל. אז הקושי שלי הוא כזה שמאז שהתקרבתי, התחלתי להתקרב לשם, שזה כבר 7.5 שנים בקרוב, בקרוב ברוך השם. עד 120. למעשה, לאט לאט, אמן, לאט לאט, התרחקתי מעולם החומר, שפעם הוא היה מרכז עולמי, לאו דווקא מבחירה מודעת, אני מודה, אני עכשיו מודה בזה, בהי בסוף, שזה בעצם נגררתי למה שחשבתי שזה הנכון בנורמה החברתית החילונית בה חייתי.
אותי, ובעצם לא היה לי ברירה, והייתי צריכה להתאים את עצמי לחברה בה חייתי. וגם שחזרתי בתשובה, אני היום, ככל שאני מסתכלת על זה, אני רואה שזה לא הייתה בחירה מודעת, זה היה תהליך שקרה לי באופן טבעי, שקשה לי להסביר אותו, אבל אני פשוט הרגשתי את זה, כמו שמישהו עכשיו רואה שזה לילה, ויש ירח וכוכבים, ככה ידעתי כן. שזה נכון פתאום. כן. ואז נכנסתי לתהליך שאני כל הזמן מתרחקת מעולם החומר, ואני רק מה שמעניין אותי בעיקר זה לשמוע הרצאות של לימוד תורה ולהתקדם בידע שלי, וגם שאני מנסה להכריח את עצמי להתמקד יותר בחומר, בפרנסה, אני לא מצליחה, וגם הכלים שהיו לי כביכול שאני מרגישה שהם כלים מזויפים להסתדר בעולם החומר, אני גם אותם כבר אין לי אותם, ומה שבעצם מעניין אותי זה ללמוד, וגם במה שעסקתי בתחום מסוים, זה בעצם מה שעניין אותי זה הלימוד והיצירה, לא עניין כן. אותי. אז מה שאלתך? השאלתי, איזה עצה אתה יכול לתת לבן אדם כמוני, שבכל זאת חייב להתפרנס, כי אם אין קמח אין תורה, ואני יודעת שזה לא המצווה שלי בתור אישה ללמוד תורה, אבל זה מאוד מעניין אותי. איך אני יכולה כן להתקדם בעולם החומר, ויש קבוצות שאומרות, לא, את חייבת ללכת, איך מה שנקרא, ללכת לשוק, זה לא חוכמה לשבת בבית ולהתבודד וללמוד, אתה לא עושה שום דבר. תהיה בעולם הזה ותקיים את התורה ותתעמת עם הכל ואפילו תקריב קורבנות לזה, ואני לא, אני okay. מרגישה שאין לי את הכלים, אז אני מחפשת איזשהו... טוב. אני חוזר על שאלתך בקצרה. את שואלת שבעקבות חזרתך בתשובה וההיכרות שלך, ההיחשפות שלך לעולם הרוחני היהודי, העולם החומרי פחות לאט לאט פחות תפס מקום בחייך, ומצאת את עצמך מתמקדת בעבודת השם ובעולמך הרוחני. ואת שואלת, האם זה נכון, או האם צריך לשלב את עבודת השם בחיי המעשה? כפי שאת אומרת, אומרים אנשים שזה לא חוכמה לשבת בבית, אלא צריך להוציא את התורה החוצה. ראשית, הגאון מווילנה, עליו השלום, היה יחיד בהרבה דורות, ולא רק בדורותיו. והוא היה מבקש מדי פעם מהמגיד מדובנה, רבי יעקב מדובנה, שאנחנו מכירים כל כך את המשלים שלו, שיבוא לתת לו מוסר. פעם אחת הגיע אליו המגיד מדובנה, כי הוא ביקש מוסר. והוא לא ידע מה לומר לו, איזה מוסר אפשר לתת לאדם שכל מי שקורא את תולדותיו לא מבין איך מדובר כאן באדם. והוא אמר לו את הדברים הבאים. אתה חושב שזו חוכמה גדולה להיות הגאון מווילנה, כשאתה יושב בחדר שלך ומסתגר 24 שעות ביממה? תצא לשוק ותהיה הגאון מווילנה. זו החוכמה. יש שתי תשובות שמקובל שאמר לו הגאון מווילנה. אחת, אמר לו הגאון מווילנה, אנחנו לא מחפשים חוכמות, אנחנו מחפשים להיות שלמים. והתשובה השנייה הייתה שהגאון מווילנה בכה. בכה כהודעה לדברי המגיד מדובנה. ומכאן אנחנו לומדים הנהגה, ששתי התשובות נכונות, שמצד אחד העיקר של האדם צריך להיות עבודת השם, אבל מצד שני זו באמת לא חוכמה גדולה לשבת בבית ולהתמסר לעבודת השם, אלא צריך להוריד מצד שני את עבודת השם של האדם גם לחיי המעשה. חז"ל אמרו את זה במשפט גדול תלמוד שמביא לידי מעשה.
כי היה ויכוח, מה גדול ממה? תלמוד גדול או מעשה גדול? ונמנו וגמרו שגדול תלמוד שמביא לידי מעשה. כלומר, גדול תלמוד, אבל כשהוא מביא לידי מעשה. כלומר, ברגע שאדם גם לומד וגם עושה, התלמוד גדול, כי יש לו פירות בעולם העשייה. יש נטייה באופן טבעי, בעיקר אצל בעלי תשובה, כי למעשה הנטייה הזאת קיימת אצל כל מי שמתקדם בעבודת השם, אבל מי שנולד בבית דתי, ההתקדמות שלו היא הרבה פחות דרמטית מההתקדמות המשמעותית של אדם שחוזר בתשובה. כשאדם חוזר בתשובה ומבין מה עיקר ומה תפל בחיים, קוראים לו שני דברים. א', יש בו צער גדול על הפסד השנים שהוא לא הכיר את האמת היהודית. אני פוגש את זה בסמינרים, בסוף הסמינר, בסימפוזיון, אנשים עולים, מספר קצת על עצמם, מי שרוצה, ואנשים אומרים, איפה הייתם לפני 30 שנה? זה בא מתוך כאב, מתוך תחושת החמצה. מצד שני, יש שמחה גדולה על הגילוי. ואז מה שקורה, זה שהחוזר בתשובה מבקש לפצות את עצמו על הזמן שאותו הוא החמיץ, והוא מתקדם בצורה מאוד מהירה בעבודת השם, כדי להדביק את הפער של השנים שאותם הוא החמיץ. וזה מסוכן מאוד, אבל זה מאוד אנושי. ולכן באופן טבעי, מה שאת מתארת הוא תהליך מאוד מוכר. אנשים חוזרים בתשובה, מחליטים להקדיש את זמנם לעבודת השם, החומר לא תופס אצלם מקום, והוא נראה אצלם כל כך פשוט וכל כך לא, זה נכון. אבל אחרי התהליך הזה, שהוא התשובה הראשונה של הגאון מווילנה, אנחנו לא מחפשים חוכמות, מגיע השלב השני של החזרה אל האמצע, של החזרה אל האיזון, אל החזרה של שילוב חיי התורה בחיי המעשה, כפי שמלמד אותנו הרמב״ם. כשאנחנו רוצים לשנות מידה, אנחנו צריכים ללכת בדיוק אל הקצה השני. כלומר, אם אדם הוא קמצן והוא רוצה לתקן את הקמצנות, הוא לא הולך אל הנדיבות. הוא הולך אל הצד השני, אל הפזרנות, כדי להתחזק במידה הלא טבעית אצלו, ואז לאט לאט הוא חוזר אל הנקודה האמצעית שהיא הנדיבות, שהיא לא קמצנות ולא פזרנות. אותו דבר בעבודת השם. כשאדם חוזר בתשובה, זה מאוד מקובל ומובן שהוא עובר את התהליך של לצד השני, אם לא ברמה המעשית כי הוא צריך פרנסה, אבל ברמה החשיבתית, האמונית, הרגשית שלו, זה לא מעניין אותו, הוא רוצה לברוח מפה ורק ל... נכון. אבל אחרי שאדם זוכה, ברוך השם, להתקדם בעבודת השם, מגיע השלב של הגאון מווילנה בכה, שצריך לקחת את המטען הרוחני שבניתי במשך 7.5 שנים, לרדת איתו אל עולם המעשה, ולנהל את חיי הפרנסה שלי על פי ההלכה, ולכן לאחת הדעות, אומרים חז"ל, מי שרוצה להיות אדם שלם, יש מחלוקת, האם לקיים מילי דה ברכות, האם לקיים מילי דה אבות, או האם לקיים מילי דה נזיקין. כלומר, ישבו האמוראים ודנו במדרש, איך מגיעים לשלמות? אחד אמר, תקפיד על הלכות ברכות, תדע על מה לברך ואיך לברך. אחד אמר, לקיים מילי דה אבות, תלמד את פרקי אבות, זו מסכת של חסידות. אחד אמר, לקיים מילי דה נזיקין, תלמד ותיזהר מאוד בדיני ממונות. וזו קושייה גדולה, כי לכאורה התשובה האמצעית היא הנכונה ביותר, ומקבל כל אדם בסבר פנים יפות, ודן את כל האדם לקו זכות, חביב אדם שנברא בצלם, יהיו חכמים בני בית חי, ומתאבא וכולי, ומתחמם כנגד אורם, כל מה שכתוב בפרקי אבות, זה למעשה, זה הבשר של החסידות, ברכות, בסדר. דיני ממונות, כסף. מסביר האמורה, אדם שמצליח להכניס את התורה לתוך הכסף, הוא אדם שלם.
ולכן בסופו של דבר האדם צריך להוריד את התורה לחיי המעשה, להוציא אותה מבית המדרש אל השוק, כפי שאת אמרת, ולחבר ביניהם. זה נקרא לקדש את החומר, זה נקרא לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם, זה נקרא לייחד קודש בריחו ושכינתי, תלוי לפי השיטות שעוסקות בנושא, כל אחד עם הניסוח שלו. לכן צריך להחזיר את האדם לחיי המעשה עם התורה שהוא למד, וכך להתנהל. וגם, אם הוא מרגיש שהדבר לא חשוב, הוא לא חשוב מצד עצמו, אבל הוא חשוב מצד המניע שלו, שהרי אם האדם רוצה לעשות את רצון השם, ורצון השם זה שהאדם יוציא את התורה מבית המדרש של השוק, והאדם אומר לקדוש ברוך הוא, זה יפה שאתה רוצה שאני יוציא את התורה מבית המדרש של השוק, אבל אני יותר טוב לי בבית המדרש, אז תורה של מי הוא מקיים? שלו או של הקדוש ברוך הוא? כשאדם הולך לפרנסתו ועושה את זה לשם שמיים, ואומר, אני הולך לקיים את מה שלמדתי בפרנסה, הפרנסה כבר לא חומרית, היא רוחנית. וכך כותב החפץ חיים בהלכות תפילין במשנה ברורה. אנחנו יודעים שאדם שהוא עוסק במצווה, הוא פטור מן המצווה. כמובן, בהסתייגויות, אבל יש כלל כזה שעוסק במצווה, פטור מן המצווה. עכשיו, אדם, הוא מוכר תפילין, אומר החפץ חיים. האם כשהוא מוכר תפילין, הוא פטור מן המצווה? כי הוא עוסק במצוות תפילין, או שהוא חייב במצווה. למה פטור מן המצווה? פשוט, כי הוא עוסק במצוות תפילין, אבל למה בכל זאת חייב למרות שהוא עוסק בתפילין? זה מפני שהוא מרוויח על זה כסף, זה הביזנס שלו, זה המקצוע שלו, אז איזה מצווה זאת בדיוק? אומר החפץ חיים, תלוי מה המניע. אם האיש הזה חיפש לזכות את הרבים, ולכן הוא עוסק בתפילין, והוא גם מתפרנס מזה, זו מצווה, ואז הוא פטור ממצווה אחרת. אבל אם הוא חיפש להרוויח כסף, ובדק באיזה תחום עושים הכי הרבה כסף, וגילה את התפילין, פה זו כבר לא מצווה, כי המניע הוא כסף. מכאן אפשר להקיש לשאלתך. אם אדם הולך לעבודה כדי להרוויח כסף, מי שגילה את העולם הרוחני, הדבר פשוט בעיניו, זול בעיניו. אבל אם הוא מסתכל על העמל ועל הפרנסה ועל היגיעה כהזדמנות שהקדוש ברוך הוא נותן לו לקדש את החומר וליישם בעולם המעשה את הלכות בן אדם לחברו, את גמילות החסדים, את הזהירות בדיני ממונות, הימן דמהווה למעבד חסידה לקיים מילי דנזיקין. תודה רבה לך. נעבור לשאלה הבאה. תודה רבה כבוד הרב ותודה לפנינה, ואנחנו רוצים להמשיך ולהעלות את יצחק. שלום יצחק. ערב טוב. ערב טוב ומבורך. אני רוצה קודם כל רק להגיד תודה רבה לרב על כל השיעורים וההרצאות, אנחנו שומעים גם אני וגם אבא שלי וההורים שלי את ההרצאות ביוטיוב, שמעתי את הרב לפני חצי שנה בערך באיזה מלון בערכים שהייתי, ומאז אנחנו מתפרסמים וגם לומדים וגם נהנים. קודם כל, תודה רבה לך. זה מרגש ומחזק, ותמסור לאביך הרבה בריאות ואריכות ימים. אומן, אומן, תודה רבה הרב. אז השאלה שלי היא, אני שומע הרבה את ההרצאות של הרב, בעיקר את מה שעוסק בענייני אמונה ודברים. כדי, אני חושב שהרב מביא ומצטט הרבה ממורה הנבוכים לרמב״ם. ועכשיו, אני היה לי רקע ישיבתי בעבר, ו... אני יודע כאילו שיש הרבה כאלו, כאילו שמעתי פעם בתור בחור, זה כל מיני הזהרות וכל מיני שמרו לא ללמוד את הספר הזה, אני יודע מה מפחיד אותנו, או שזה חלילה יכול להביא, לא יודע, לדברים לא טובים, אני לא רוצה להגיד כפירה חלילה, אז לא, אני רוצה באמת, רציתי באמת לדעת, כאילו מה דעת הרב על הנושא הזה, כאילו האם זה אמיתי או שזה סתם הפחדות, כאילו והאם באמת אני בתור בן אדם שלא, לא כמו הרב, אבל כאילו יכול בפשוט לקחת את הספר הזה וללמוד אותו, להחכים ממנו, או שבאמת יש לי כאילו, יש לי ממה להיזהר. זה עוד מבינה לסיום גם להגיד, עצה קטנה, אולי אם באמת זה משהו טוב, אז אולי הרב יעשה, תחשבו לעשות אולי סדרת שיעורים עליו, כמו שיש לרב סדרה על מסילת ישרים, ועל הקדמה לספר הזוהר, זה יכול להיות אולי מאוד מעניין, אבל לתועלת הציבור. זו השאלה. אני חוזר על שאלתך בקצרה, יצחק.
אתה אומר שאני פעמים שמצטט מן הספר מורה נבוכים לנשר הגדול רבי משה בן מימון עליו השלום, ואתה אומר שיש אנשים שאומרים שזה בעיה ללמוד בספר הזה ושזה יכול לגרום לערורי כפירה וזה מורה שעושה נבוכים וכל מיני טענות מן הסוג הזה. אתה צודק. בהחלט שהדברים נאמרו, ולא על ידי מעט תלמידי חכמים וגדולי ישראל לאורך הדורות. צריך לדעת שהכנסת הפילוסופיה היוונית אל בית המדרש שהתרחשה בימי הביניים מתוקף הנסיבות והצרכים שלא נרחיב בהם כאן, היו לה תופעות לוואי מאוד מאוד שליליות שהובילו את רבנו שלמה בן אברהם אבן אדרת הרשב"א להחרים את מי שעוסק בחוכמה יוונית לפני גיל 20. כלומר, נוצרה מציאות שאנשים שלא היו ראויים ולא הייתה דעתם מספיק מיושבת ומעמיקה, הגיעו לקיצוץ בנטיעות. דהיינו, שאמרו שהמצוות שכתובות בתורה הם תפאורה, ושאברהם ושרה, כפי שהרשב"א כותב בחרם שלו, חומר וצורה, והשבטים כנגד המזלות. כלומר, שכל מה שכתוב בתורה זה בעצם משל, אבל התורה התכוונה לעומק הפילוסופי של הדברים, והם היו מלעיגים על שומרי המצוות, כפי שמעיד רבי משה דיליון כמדומני, שהוא הגיע בחג הסוכות לבית הכנסת, והיו אנשים מנענעים סביב הבימה בהושענות, והוא כותב, ויהי היום, ויבואו בני היוונים להתייצב על השם, הוא משתמש בניסוח של ספר איוב, והתייצב גם השטן בתוכם, והיו מלעיבים בעובדי השם ומלעיגים ואומרים, אין שמחה בנענועים אלא בבשר ויין. כלומר, שאנשים שלא הגיעו להוראה, ועסקו בחוכמה שגדולה עליהם, הגיעו למסקנות שהמצוות נועדו להמון חס ושלום, ואלה שהם באמת יותר מעמיקים, הם מבינים שזה משהו הרבה יותר עמוק, וזה הגיע לידי ביטול המצוות המעשיות. רבי משה מקוצי, מדומני, בעלי התוספות, כותב שכשהוא הגיע לספרד, הייתה שם רעידת אדמה וזה, והוא דרש שם דרשות והתעוררו, ואלפי אנשים החלו להניח תפילין. כלומר, בתקופתו, היו לא מעט יהודים בספרד שלא הניחו תפילין. מאיפה זה בא? אנחנו מדברים על תקופת הראשונים. הרבה מאוד נזקים נגרמו מהכנסת הפילוסופיה היוונית לתוך בית המדרש. מצד שני, אנחנו יודעים, ואם למדת בישיבות, השם ארוגת שובר אומר לך משהו? יצחק, שמעת את השם הזה בטח? באחד הפלפולים. כן, שמעתי. ארוגת שובר אמר, לא היו שני רמב״ם. הרמב״ם של משנה תורה הוא הרמב״ם של מורה נבוכים. נכון, שכשמביא הרמב״ם דברים זהים במשנה תורה ובמורה נבוכים, כדי לא להיכנס לאימות, אני מעדיף להשתמש בדברים שנאמרים במשנה תורה. אבל צריך לדעת שמורה נבוכים הוא ספר שכתב הרמב״ם, והוא כותב בהקדמה לתלמידו, אבן עקנין, הוא כותב בהקדמה לתלמידו, שגם אם יטעו, כמדומני, 20,000 איש בהבנת דבריו, בשביל אדם אחד שיבין את עומק דבריו, היה שווה לכתוב את הספר. עכשיו לעצם העניין, כיוון שהספר הזה הוא ספר מורכב, הוא מורכב לא מפני שיש בו דברים חס ושלום שצריך להסתיר, חלילה וחס, הוא מורכב מאותה סיבה שתורת הקבלה מורכבת. למה לא מלמדים קבלה להמון העם? אנחנו לא מלמדים קבלה. טוב, אני לא מלמד קבלה כי אני לא יודע קבלה, אבל מורי ורבי, שהוא גאון עצום בקבלה, הוא לא מלמד כל אחד. מדוע? כי לא כל אחד
יש לו הכלים לנהל חשיבה מופשטת שלא תביא אותו לטעויות. ולכן לא מלמדים קבלה, ככה למדתי מרבותיי, לא מלמדים קבלה באינטרנט ולא בשיעורי זום, קבלה מלמדים את מי שראוי ללמוד. ראוי ללמוד מבחינת היכולת, מבחינת אורח החיים שלו, ואותו מלמדים. מאותה סיבה לא כל אחד לומד מורה נבוכים. מאותה סיבה שלא כל אחד לומד קבלה. לכן, באשר להצעתך, האם לערוך שיעורים במורה נבוכים, התשובה היא כנראה שלא, משום שלא כל אדם יכול לקבל את הדברים שנאמרים בהבנה הנכונה, ונמצא שהזקנו במקום שרצינו להועיל. תודה רבה לך. ערב טוב. תודה רבה כבוד הרב, ותודה ליצחק, ואנחנו רוצים לעבור לשואל הבא. ערב טוב לך, יונתן. שלום יונתן. שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. יש לי שלוש שאלות, אני יכול לשאול ברצף? אתה יכול לשאול את השאלה הראשונה, ואם אוקיי. יישאר זמן, נעבור לשנייה. אז השאלה הראשונה היא, אם אנחנו עושים מצוות בשביל לקבל שכר בעולם הבא, אז מה הרעיון של תחיית המתים? זאת אומרת, השכר הוא אחרי הגאולה, בעולם הבא, העולם הבא הוא כדי לחזור לעולם הזה? יפה. אני חוזר על שאלתך. אתה שואל שאלה יפה. אתה אומר, אומרים לנו, תקיימו מצוות כדי שתקבלו שכר בעולם הבא. אז אם תכלית קיום המצוות היא השכר לעולם הבא, למה מי שהגיע לשם חוזר בתחיית המתים? האם זו שאלתך? כן. יופי. אתה נוגע בסוגיה מרתקת שבעזרת השם אנחנו נמצא זמן כדי להכין עליה שיעור רחב. יש מחלוקת גדולה מאוד בין החכמים מהו העולם הבא. יש דעת הרמב״ם, יש דעת רבנו סעדיה גאון, יש דעת רבנו משה בן נחמן, ויש דעת רבנו מאיר הלוי אבולעפיה בעל היד רמה עליהם השלום כולם. מהו העולם הבא? יש מחלוקת גדולה האם בעולם הבא יש גוף וגבייה או אין גוף וגבייה. והרמב״ם כותב שהעולם הבא אין בו גוף וגבייה, ועל זה קמו עליו רבנו אברהם בן דוד עליו השלום הראב"ד בהשגותיו, ובעל היד רמה והרמב״ן. יש ויכוח גדול מהו העולם הבא ומה תפקידה של תחיית המתים. אלה שטוענים שהעולם הבא יש בו גוף וגבייה, טוענים שצריך שתהיה תחיית המתים כדי שהגוף יקום, כדי שיזכה לעולם הבא. לדעת הרמב״ם, למה צריך תחיית המתים אם בעולם הבא אין גוף וגבייה? כי הרי אם אין גוף וגבייה בעולם הבא, גם אם תהיה תחיית המתים, לאחר תחיית המתים שוב ימותו הנפשות כדי לזכות לעולם הבא. זו שאלה גדולה. לפי כולם, גן עדן וגהינם הם לא העולם הבא. ומה שכתוב היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, הם לא עולם הגמול שלאחר הפטירה, מה שנקרא עולם הנשמות. השכר שמשלם הקדוש ברוך הוא לעושה רצונו הוא לעולם הבא. כשאדם מת הוא לא בעולם הבא. הוא בעלמא דקשוט. הוא בעולם האמת. הוא נמצא במימד זמני שבו נמצאים בני האדם שראויים להגיע לעולם הבא, אבל העולם הבא עוד לא הפך להיות הווה. ולכן הם יושבים בגן עדן ונהנים מזיו שכינתו, אבל לא זהו העולם הבא שעליו דיברו חז"ל. כשחז"ל מדברים על העולם הבא, הם מדברים על העולם שלאחר התחייה. לכן כשאתה שואל אם עולים לגן עדן בשביל מה חוזרים, כי אם לא נחזור לא נגיע לעולם הבא, ולכן צריך האדם לחזור לגופו. בעל הסולם עליו השלום כותב
בהקדמה לספר הזוהר, על מה שחזל אומרים שעתידים המתים לקום במומם. כלומר, כשאדם מת בתחיית המתים, הוא יקום בדיוק כמו שהוא מת. למשל, אם הוא מת ולא הייתה לו יד, הוא יקום בלי יד ואחר כך יהיה רפא. למה? שלא יאמרו אחר הוא. שהילדים שבאים לקבר לא יגידו, זה, זה, זה לא אבא שלנו, אבא שלנו היה בלי יד. שואל בעל הסולם, שתי שאלות קשות. אם הזוהר אומר שאין הנשמה זוכה למנוחה נכונה בגן עדן תחת כנפי השכינה, עד שלא מתקלה הגוף באפר, אז אם הגוף הוא כל כך פסול, בשביל מה צריך לחזור אליו? שאלה שנייה. הקדוש ברוך הוא עושה חשבון לאנשים שלא יאמרו אחר הוא? ושם, בהקדמה לספר הזוהר, אני מזמין אותך להאזין לה, מסביר בעל הסולם תשובה מרתקת. והוא אומר, ואני אומר לך את זה בקצרה, אדם בא לעולם הזה עם רצון לקבל תענוג לתועלת עצמו. והוא, כדי לזכות לדבקות בהשם, צריך להפוך את רצונו בתהליכים, מרצון לקבל לעצמו לרצון להשפיע, ומרצון להשפיע לרצון לקבל על מנת להשפיע. בעולם הזה, למעט מעטים, כותב בעל הסולם, אין האדם יכול להגיע למדרגה הסופית. המדרגה של לקבל את כל הטוב והעונג שהשם הכין עבורי, ולא לכוון שזה יהיה לתועלת עצמי, אין לנו יכולת ההתגברות הזאת. לכן האדם צריך בעולם הזה לצמצם את הרצון לקבל לעצמו ולפתח את הרצון להשפיע. ואז האדם מת, והרצון שהוא נקודת הקצה, שלא היא הגוף, הרצון מתבטל, ולכן הגוף קלה באפר. תחיית המתים זו תחיית הרצון המחודשת, שנקודת הקצה שלה זה הגוף, ולכן גם הגוף קם לתחייה. והרצון המחודש שקם לתחייה הוא סינתזה. אם בחיים שלנו יש רצון לקבל לבד ורצון להשפיע לבד, ואין ביניהם חיבור, בתחיית המתים הרצון שמתעורר אחרי התיקון השלם, זה חיבור של הרצון לקבל עם הרצון להשפיע, והרצון לקבל כפוף למרותו של הרצון להשפיע. ואז הוא יכול לקבל על מנת להשפיע, ולשם כך אומרים המקובלים, תהיה תחיית המתים. חזרנו לשאלתך. אם התורה אומרת, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם, למה חוזרים מן המקום שבו משלמים שכר? תשובה, לא חוזרים מהמקום שבו משלמים שכר. המקום שבו נמצאות נשמות הצדיקים בגן עדן הוא מקום זמני, והוא לא עולם הגמול. תודה רבה יצחק. נעבור לשאלה הבאה. תודה רבה לכבוד הרב ותודה ליונתן. אנחנו, לפני שנמשיך, יש לנו שאלה אחת שהגיעה מאחד המשתתפים בתוכנית, שביקש שאני אשאל אותה. אז שאלה קצרה, בוא נראה. הוא שואל כך, איך ייתכן שרבנים שהגיעו לפסגות רוחניות של מחיי מתים ונכנסו לקודש הקודשים כמו רבי יוחנן כהן גדול ורבי אלישע בן אבויה, בסוף כפרו בהכל? אני חוזר על השאלה, איך יכול להיות שאנשים גדולים ועצומים שאין לנו בהם תפיסה והשגה, שהגיעו למדרגות כל כך גבוהות בעולמם הרוחני, נפלו ממדרגתם ואף הפכו לכופרים גמורים? תשובה. בעל הסולם כותב בהקדמה לתלמוד 10 הספירות שיש דרגות שונות במערכת היחסים בין האדם לקדוש ברוך הוא. אהבה התלויה בדבר, ואהבה שאינה תלויה בדבר. ובכל מדרגה שתי רמות, דהיינו שתיים שהן ארבע. בעולם האהבה התלויה בדבר, יש אהבה לקדוש ברוך הוא על הטוב שהוא עושה, אבל יש גם זיכרון לסבל שהיה לו קודם, ויש אהבה תלויה בדבר גבוהה יותר. שה
הקשיים והאיסורים שהיו לו לפני שהוא הגיע להכרת השם, כבר לא קיימים בכלל. אבל בשני המקרים הוא אוהב את השם בגלל העונג שהוא מקבל ממנו, כעבדים המשמשים את רבם. בעולם הלשמה, יש בעולם אהבה שאינה תלויה בדבר, יש גם שתי רמות. יש גילוי פנים של השכר והעונש, ויש גילוי פנים של הנצחיות. דהיינו, יש אסתר בתוך אסתר, יש אסתר אחד, יש גילוי פנים של שכר ועונש, ויש גילוי פנים של הנצחיות, וזה כנגד ארבע הדרגות של אהבה התלויה בדבר. מה זה אסתר בתוך אסתר, ומה זה אסתר אחד? אסתר אחד זה שהאדם לא רואה טובו של הבורא. והרי הבורא מתגלה בטוב, ואם הבורא מתגלה בדין, זה לא כחוק שלמותו. ולכן זה נקרא שיש הסתר לפנים. דהיינו, לא רואים את הבורא, לא רואים את טובו של הבורא בפועל. ואז האדם תולה את צרותיו בעוונותיו, והוא אומר שהקדוש ברוך הוא נותן לו עונש ולא מיטיב לו ומייסר אותו בגלל עבירות שהוא עשה. כלומר, כל דרכיו משפט, צדיק וישר הוא, צדיק אתה השם, צדיק השם כיפי ומריתי. אני לא בסדר. אלא שאם מתגברים האיסורים, והאדם מחפש בעצמו סיבה לאיסורים הנוראים שעוברים עליו, והוא לא מבין ולא מוצא, ואז יש אסתר בתוך אסתר. הוא גם לא אומר שהקדוש ברוך הוא עושה לו רע. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא לא עושה כלום, והכל מקרה כמו שאמר איוב, כפי שמפרש הרמב״ם, שאין השגחה פרטית, שהקדוש ברוך הוא סילק השגחתו והלך. ולמה הוא אומר את זה? הוא אומר את זה מפני שהוא לא מוצא סיבה לקלוט בה את האיסורים שהוא סובל. והרי לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עושה חוסר צדק, אז הוא לא עושה. אסתר בתוך אסתר, אסתר אחד. גילוי פנים של שכר ועונש, זה כשהאדם מגיע למדרגה שהוא רואה את הטוב ואת השכר שעתיד לבוא לו בעתיד כבר בהווה. בפועל, זו מין מדרגה כזאת שהמצווה מתוקה לו והעבירה מרירה לו מאוד. זאת אומרת, הוא לא יכול לעשות עבירות כי זה מר לו. הוא לא יכול לו לעשות מצוות כי זה מתוק לו. זהו גילוי פנים של שכר ועונש. ויש גילוי פנים של הנצחיות, אבל אני רוצה להתמקד בזה. האם אדם שהגיע למדרגה שמתיקות המצווה ברורה לו ומרירות העבירה ברורה לו, האם הוא יכול להיכשל ולרדת ממדרגתו? לכאורה לא, שהרי זה מתוק וזה מר. מי בוחר במר? אומרים המקובלים, אפשר שהוא ירד ממדרגתו. כיוון שלפעמים האדם יכול מרוב רצונו להתקרב להשם, לנסות להתקרב להשם בדרך שהשם אמר לא לנהוג בה. כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא אל קנה, לא ייקח שוחד. שואל הנציב מוולוז'ין, איך אפשר לחשוב שהבורא יתברך לוקח שוחד? והוא עונה, אם תסתכל בספר העמק דבר על פרשת קורח, בפרשת מקטירי הקטורת, האנשים שהקטירו את הקטורת היו ראשי סנהדראות, הם היו אנשים גדולים, הם חיו לפני אלישע בן אבויה ולפני יוחנן כהן גדול, הם חיו בדור דעה, והם ידעו שרק אחד ישרוד מכל מקטירי הקטורת, 249 ימותו, או 250. והם היו מוכנים למות, העיקר להקטיר קטורת. כי תאוותם לדבק בבורא הייתה גדולה מאוד, והם היו מוכנים למות, העיקר להגיע למדרגה שהם רצו להגיע. והם מתו כי השם לא לוקח שוחד. כי אדם שרוצה להתקרב להשם לא משחד את השם, הוא צריך להתקרב להשם בדרך שלו. אנחנו רואים מכאן שגם אנשים גדולים יכולים לרדת ממדרגתם מחשבונות לא נכונים. אבי מורי נוהג תמיד לומר שלצדיקים היצר הרע לא בא עם גופייה ומכנסיים קצרים, כי הם לא יקשיבו לו. הוא בא עם טלית
ועם תפילין, רש"י, רבנו תם ושימושה רבה. כלומר, גם אנשים גדולים יכולים לטעות בעבודת השם מתוך כוונה להיטיב ולהיכשל. חז"ל אומרים, הם שואלים את השאלה שאתה שואל, והם אומרים, למה אלישע בן אבויה יצא לתרבות רעה? הרי אלישע בן אבויה היה חכם עצום. אז יש כמה תשובות. ומה שאפשר לומר, זה שלפעמים נכנסת דעה פגומה באדם, וגם אם הוא אדם גדול, ובעיקר אם הוא אדם גדול, והדעה הפגומה הזאת יכולה לגרום לו לשיבוש כל הדעת. ואז הוא יכול ליפול. זה מה שקרה לאלישע בן אבויה, וזה מה שקרה ליוחנן כהן גדול. אין הבטחה לאף אחד, כי כל עוד האדם חי, יש לו בחירה. ואם יש לו בחירה, הוא יכול לבחור ברע, למרות שהוא בוחר בטוב. ואם אין לו בחירה, אין לו כבר מה לחפש בעולם הזה. לכן, כל עוד האדם חי, יש לו בחירה והוא יכול להיכשל. אצל אנשים גדולים, הבחירה היא בדקויות. ואצל אנשים פחות גדולים, הבחירה היא בדברים גסים יותר. אבל הבחירה תמיד נשארת. כך מבאר הרב דסלר עליו השלום במאמר הבחירה, בנקודת הבחירה בספרו מכתב מאליהו, שמה שמשתנה אצל האדם זו לא עוצמת הניסיון, אלא נקודת הבחירה. כלומר, אם אצל הרשע הבחירה היא אם להרוג או לא, יש אנשים שאין להם בחירה אם להרוג או לא. יש אנשים שאומרים, אם היה מותר הייתי הורג. יש אנשים שגם אם היה מותר, זו לא אופציה בשבילם להרוג. כלומר, נקודת הבחירה מתעדנת, אבל היא עדיין נשארת נקודת הבחירה, ולכן היא קיימת גם אצל הרשעים, גם אצל הצדיקים, וגם אצל הצדיקים הגדולים. אסיים את דבריי בדברים מפורסמים על החפץ חיים עליו השלום. כשהחפץ חיים היה זקן, שמע תלמידו מאותו ממלמל בבוקר. והוא מדבר עם עצמו. והוא התחיל לדאוג, אולי קרה משהו. והוא מקשיב לחפץ חיים, והחפץ חיים אומר ככה, אתה צודק. זה נכון, אין שום ספק שאני זקן. נכון, זקן, זאת האמת, מה לעשות? וגם קר בחוץ. זה גם נכון, לא יכול להכחיש את זה. וגם אם אני לא ישן מספיק, אז אני לא אוכל ללמוד תורה באיכות. וכיוון שאני גם ראש ישיבה, אם אני לא ישן מספיק, אני מועל בתפקידי, כי לא תהיה לי סבלנות לטפל בתלמידים. ומכיוון שאני אדם מבוגר, ומכיוון שיש עליי אחריות, ומכיוון שקר בחוץ, אתה אומר שאני צריך לישון עוד שעה, וזה גם נכון. אבל יש לי שאלה אליך, יצר הרע שלי. אתה הרי הרבה יותר זקן ממני. אז איך אתה כבר ער? הבנת? כך נראה יצר הרע של צדיקים. נעבור לשאלה הבאה. תודה רבה כבוד הרב על הדברים העמוקים והמתוקים. אנחנו רוצים להמשיך ולעלות לשידור את בר. שלום בר. הלו, שלום. שלום בר, שלום, ערב כבוד טוב. כבוד הרב אהרון לוי. שלום. השאלה שלי היא פשוטה. רציתי לשאול, קשה לי להבין מדוע טרגדיות קורות, מדוע קורים דברים רעים לאנשים טובים. למה אנשים שאנחנו אוהבים ומעריצים נלקחים מאיתנו בפתאומיות ובאופן כל כך בלתי צפוי? אם אלוהים הוא אל רחמן, איך הוא משתמש במוות כדי להעביר לנו שיעור? בר היקר, אתה יושב שבעה על אמך, נכון? נכון מאוד. תהיה נשמתה צרורה בצרוע החיים. מה שמה ומה שם אמא? רונית בת ג'יזל יעל. הדברים שאנחנו למדנו ולומדים ונלמד, וגם שאלתך וגם התשובה לשאלתך, יהיו לעילוי נשמת רונית בת ג'יזל יעל, עליה השלום. וגם בהזדמנות זאת, תנוחמו מן השמיים. תודה רבה.
אתה שואל שאלה קשה. למה אנשים טובים סובלים? למה דברים רעים קורים לאנשים טובים? זו שאלה קשה מאוד. וההוכחה שזו שאלה קשה, כי השאלה שמשה רבנו ביקש לשאול כשניתנה לו הזדמנות לשאלה חופשית, הייתה מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. האם משה רבנו התלבט באשר לשאלה הזאת? האם משה רבנו חס ושלום חשב שאין דרכיו של הקדוש ברוך הוא משפט? חלילה לנו. משה רבנו שהביא את התורה לעם ישראל היה חפץ שכולם יראו את טובו של הבורא ואת הצדק שבהנהגתו. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נכון לבני האדם ולעם היהודי, סבל לא פשוט, ויהיו ימים שבהם ייראה כאילו שב עבוד אלוהים, והנה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. וכבודך, ריבונו של עולם, לא יתגלה בעולם. ואני אוהב אותך, ריבונו של עולם, ואני רוצה שיכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשווה כל לשון. הודיעני נא את כבודך. למה, ריבונו של עולם, אתה מסתיר את פניך? למה יש הנהגה כזאת שבני האדם רואים סבל ולא מבינים אותו? זה הרי מסתיר את כבודך. כלומר, שהשאלה שאתה שואל היא שאלה חשובה, והיא כל כך חשובה שהיא הטרידה את משה רבנו כשניתנה לו הזדמנות לשאול. הרמב"ן עליו השלום, רבנו משה בן נחמן, כותב בהקדמתו לספר איוב שהשאלה הזאת היא שורש המרי, כלומר, שורש הכפירה שגרם לאנושות לכפור בהנהגתו של הקדוש ברוך הוא בהשגחתו, היא שאלת צדיק ורע לו. על השאלה שלך אפשר לענות בשתי רמות, והשאלה שלך יכולה להישאל בשתי רמות. אני מבקש להסביר. כשאדם יושב שבעה על אמו שנפטרה בקיצור ימים ושנים, ויש בו צער נורא, יגון, שאין הלב יכול להכיל, והוא שואל, למה אמו שהייתה אישה טובה נפטרה? אפשר לענות לו? תגיד לי אתה, אפשר לענות לו? הרי אנחנו יודעים שעל כל פשעים תכסה האהבה, ועד יום מותו אחכה לו אם ישוב מיד יקבלו, ושלא יחפוץ במות המת כי אם בשובו מדרכו וחיה, וימינך פשוטה לקבל שווים. אז למה היא צריכה למות? יש תשובה? נקודה שנייה. כשאדם שואל שאלה מתוך אבלו, אי אפשר שהשאלה תהיה שאלה אינטלקטואלית. אדם שואל מתוך כאבו הפרטי העצום שגדול קיים שברו ואין מי ירפא לו. לענות תשובה סחלטנית לשאלה שבאה מכאב רגשי כל כך גדול, זהו פשע שלא יחופר. ולכן, בר, לא ישבתי לך עדיין על המייל, כי אני לא יכול, כי לא הגיע העת. אבל צריך לדעת שאין דבר קורה בעולם בלי השגחתו של הקדוש ברוך הוא, אלא שאנחנו מצויים במצב שאנחנו לא מהווים כרגע כלים, אין לנו היכולת לעסוק בהבנה השכלית. ובעזרת השם יבואו ימים שהכאב מעט יתקהה, לא הרבה, אבל יהיה מקום לבירור מעמיק, יסודי, וגם אז לא בטוח שנמצא תשובות לשאלותינו. חז"ל אמרו שלא מנחמים אדם כשמתו מוטל לפניו. וכשאתה, בר היקר, שואל שאלה על אמך, אתה מבקש נחמה.
כי אתה חושב שאם תמצא תשובה, תנוח דעתך. דעתך תנוח, כאבך לא יפסיק לסעור. לכן גם כעס הקדוש ברוך הוא על אליפז התימני, שדעתו, כותב הרמב״ם במורה, הייתה נוטה לדעת תורתנו בדבר ההשגחה, כשהוא אמר לאיוב שסבל, למה אתה סובל? למה הוא סובל? שואל איוב. מה ענה לו אליפז בר? אמר לו, אתה סובל כי עשית עבירות. אבל אני מעבירות, אני הייתי בן אדם טוב. נכון, בן אדם טוב. אבל אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. ואין מיטה בלא חטא, ואין ייסורים בלא אבון, כפי הגרסה שהייתה לפני הרמב״ם. אז אם אתה סובל, אתה חטאת. ויש לך טענות על הקדוש ברוך הוא. וזו התשובה, אומר הרמב״ם, היא הדעה מתוך כל הדעות של חברי איוב, שנוטה לדעת תורתנו. אז למה בסוף ספר איוב הקדוש ברוך הוא כל כך כעס על אליפז? אתה יודע למה בר? כי הקדוש ברוך הוא אומר לאליפז שככה לא מדברים עם חברים. כשחבר סובל, צריך לחבק אותו ולא לתת לו תשובות. צריך לשאת איתו את כאבו ולא לתת לו תשובות. ולכן כתבתי לך בתשובה למייל, אם תרצה שנערוך אצלך בבית הרצאה או שיבוא לנחם, כי אנחנו נמצאים במצב שלא לתת תשובות, אלא לשאת בעול הצער ולהשתתף בכאב. ובעזרת השם, כשניפגש, נוכל לעסוק בהרחבה בשלושת שאלותיך ולא רק בשאלה הראשונה. תנוחמו מן השמיים בר. כל טוב. תודה רבה כבוד הרב על הדברים הנפלאים. אנחנו רוצים להמשיך. פנינה רוצה לעלות שוב וללבן איזה עניין שדובר מקודם באחת השאלות. שלום פנינה, שוב שלום. שלום, שוב תודה רבה על האפשרות וההזדמנות. כן. הייתי רוצה אם כבוד הרב יכול לתת עצה מעשית על ספר או לימודים מסוימים שלמעשה יסייעו לרכוש כלים חדשים להתמודד עם עולם החומר, כי למעשה אני מבינה שזה המבחן האמיתי, אבל אני, אין, ככה אני חשה לפחות שאין לי את הכלים. ודבר נוסף שהייתי רוצה לשאול אם אפשר, האם הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו בעבודת השם לאחדות בין הלב, המחשבה והרוח, כי לדוגמה בתפילת שמע שעל המיטה אנחנו אומרים ריבונו של עולם הרי אני סולח לכל מי שחוצה בזה, ואנחנו רוצים באמת ובתמים, אני רוצה ואני מאמינה שכל עם ישראל רוצה שאף אדם לא ייפגע בגללי, אבל עדיין לפעמים בן אדם חש ש הוא כן כועס על הבן אדם, אבל הוא לא רוצה שהבן אדם הזה ייפגע. האם זה לא כפילות, והאם הקדוש ברוך הוא מצפה שהכל יהיה אחיד, לפי מה הוא שופט אותנו בעצם? אני חוזר על שתי שאלותייך. השאלה הראשונה הייתה, האם יש לי אפשרות להמליץ על ספר שיסייע לנו להתמודד עם העולם החומרי בלי להתבלבל? והתשובה היא, כן, ישנם הרבה ספרים, ספרי מוסר. כשאדם עוסק במוסר, המוסר מחזק את ליבו לא להיות מושפע ולא להיגרר אחרי העולם החומרי שבו הוא מתעסק. באשר לשאלה איזה ספר, זה כבר משתנה מאדם לאדם, מנטיית ליבו, מרמתו האינטלקטואלית ומהרבה דברים אחרים. ישנם ספרים מקובלים כספרי יסוד בתורת המוסר, כמו מעלות המידות, אורחות צדיקים, וכמובן מסילת ישרים, או פלא יועץ לרבי אליעזר פפו עליו השלום. בכל מקרה, זה באשר לשאלתך הראשונה. באשר לשאלתך השנייה, את שאלת, אם אני זוכר טוב, אני לא כל כך זוכר, אבל אם אני זוכר טוב, את שאלת בשאלה השנייה, איך אנחנו מיישמים, או האם הקדוש ברוך הוא חפץ, נכון? כך שאלת אותי, האם הקדוש ברוך הוא חפץ? שמה?
האם הוא בעצם, האם הוא שופט, קודם כל, האם הוא מצפה שתהיה לי אחדות בין הלב, הרוח והשכל, וגם האם הוא שופט אותי? אוקיי. את שאלת כך, את שאלת, כשאנחנו אומרים בקריאת שמע שעל המיטה, הריני מוכל וסולח לכל מי שיחיס והקנית אותי בין בגופי בין בממוני וכו', האם צריך האדם באמת להיות שלם עם זה? כי לפעמים אנחנו אומרים את זה, אבל בבחינת יהי רצון שנזכה. מה הבורא מצפה מאיתנו? הבורא מצפה מאיתנו שנקיים את המצוות ברמה חברנו ושסה גידנו. שנעשה ושנתכוון ושנחשוב. ושכשאנחנו אומרים שאני מוכל וסולח, נתכוון לזה באמת. וכשאנחנו מניחים תפילין או שומרים שבת, נתכוון לזה באמת. וכשאנחנו עושים את כל עבודת השם שלנו, נהיה שלמים בה בכל מערכות האישיות שלנו. זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה. אלא שהדרך להגיע לשם היא לא דרך קצרה, היא דרך ארוכה, שתחילתה קוצים וסופה מישור. ולכן, אם אדם אומר, האם עליי להימנע מלומר זאת כיוון שאני עדיין מקפיד בליבי? תשובתו של בעל ספר החינוך היא חס ושלום. תאמר! למה? שאחרי הפעולות נמשכים הלבבות. אם תגיד היום ותגיד מחר ותגיד מחרותיים, בסוף זה יפעל גם על ההרגשה שלך. אותו דבר לגבי שאר הדברים שאנחנו אומרים בתפילה. כשאנחנו אומרים ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, אנחנו באמת מתכוונים לזה? כשאנחנו אומרים ולירושלים ירחה ברחמים תשוב, אנחנו באמת מתכוונים לזה? אם הפסדנו כסף, אנחנו מתכוונים לזה. כשאנחנו אומרים, סלח לנו אבינו כחטאנו, מחולנו מלכנו כפשענו, אנחנו מתכוונים לזה? אז איך אנחנו לא מתביישים לעמוד לפני בורא עולם ולומר דברים שאנחנו יודעים, שהוא יודע, ששנינו יודעים, שאנחנו לא מתכוונים אליהם? אלא שאנחנו אומרים, הוא יסלח. כי אנחנו נמצאים במדרגה הזאת. אותו דבר אנחנו צריכים לחשוב גם בן אדם לחברו. נכון שאני לא מושלם, נכון שעדיין קשה לי לסלוח, אבל אני כן אומר, כי אני ריבונו של עולם, אולי עוד לא שם, אבל רוצה להיות שם. תן לי הכוח שאזכה לסלוח ולמחול לכל מי שיחיס והקנית אותי, בין בגופי, בין בממוני, בין בגלגול זה, בין בגלגול אחר, כדי שאזכה להגיע למדרגה שאני לא רק אומר, אלא גם מתכוון לכך. לכן תשובת שאלתך היא, צריך לומר זאת, צריך להשתדל כל אחד עד אחד שרגשותיו מגיעים, ואם ילמד ספרי מוסר, הדבר יסייע בידו, ויזכה בסופו של דבר לקדש עצמו במצוותיו, בגופו, בליבו ובמחשבתו. תודה רבה. נעבור לשאלה הבאה. תודה רבה כבוד הרב ותודה לפנינה. אנחנו רוצים לעלות שוב, עוד פעם, את יונתן. שלום יונתן, ערב טוב. שלום יונתן. אני רציתי לומר לינון, אם יש לנו הזמן, אז שיחזור אליך. והוא, כנראה יש לו טלפתיה איתי. בבקשה יונתן, שאל את שאלתך השנייה. תודה, תודה. זה כיף גדול, הפלטפורמה הזאת. אני שומע אותך שעות על גבי שעות, הרב. וככה לשאול אותך שאלה בצורה ישירה, זה... אני... עדיין נהנה מזה. ברוך השם. אנחנו עכשיו פרשת ויקהל. ששת ימים תעשה מלאכה. ביום השביעי, מי שיעשה מלאכה ביום השביעי, מות יומת. כל העושה בו מלאכה יומת. לא מות יומת, כל העושה בו מלאכה יומת. כך כתוב, כן. ואחר כך נחרטה הנפש. בכל מקרה, אני... לא נעים. אני שומר שבת למעלה משנה, זאת אומרת, זה יחסית חדש אצלי, ובכל מקרה, במקום שבו גדלתי, יש קווים אדומים, כמו כשרות, כמו קידוש, לא להדליק אש בשבת. מבחינתי לשמור שבת זה דבר חדש, ואני כל כך שמח שאני ככה הגעתי לזה, ואני בכלל
מבין את ה... לפחות את השורש של הדברים. זכית. ואחרי שאני רואה לצורך העניין, קרוב משפחה, אח שלי שלא שומר שבת, קשה לי, ועכשיו פרשת השבוע הזאת, אני אשמח אם הרב יגיד לי מה, מה אפשר לעשות, איך, איך אני יכול, אולי, אולי אני לא מפרש נכון את הדברים. אני חוזר בקצרה על שאלתך כפי שאני הבנתי אותה. אתה, ברוך השם, זכית להתחיל לפני שנה לשמור את השבת כהלכתה. ואתה לא בא מבית שהוא רחוק מתורה ומצוות, אלא מבית מסורתי שיש לו סממנים יהודיים כמובן, עם קווים מסוימים. ובפרשת השבוע אתה קורא, כל העושה בו מלאכה יומת. ואתה אומר, אני יושב בבית עם אח שלי, או עם ההורים, או עם כל מי ש, שהוא לא שומר שבת. אני מרגיש נורא, זאת אומרת, זה האנשים הכי קרובים לי, שאני כל כך אוהב אותם, ואני יודע איזו טעות הם עושים. מה אני עושה? אני רוצה לצעוק. והם לא מקשיבים. ואם אני מעיז, זה רק להגיד, לרמוז משהו, אז... אז נהיה מוצא שבת, כן, כן, כן. אז מבעירים אש בכל מושבותיכם, נכון? נכון. זה הנושא שאתה מעלה, הוא נושא שברוך השם, בעשורים האחרונים, הפך להיות משהו מאוד מאוד נפוץ. ואני אומר בקצרה את התשובה, למרות שהערכנו בה כבר במקומות אחרים. אם המטרה שלנו היא לקרב ולא להרחיק, אנחנו צריכים להשתמש בכלים המקרבים ולא בכלים המרחיקים. לומר לאדם, אתה מחלל שבת ונאמר מחללי אמות יומת, אם יש לך ספק אם הוא ישמע לך עוד אולי יש מקום לזה, אבל אם אתה יודע שזה רק ירחיק אותו יותר, לפעמים עדיף לשתוק. אמנם מה שאמרו חז"ל, מוטב יהיו שוגגים ולא יהיו מזידים, וכשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע זה בדרבנן ולא בדאורייתא, אבל המציאות מוכיחה שאם נוהגים בחוכמה, אנחנו זוכים לקרב את הקרובים בלי מילים. לכן, להעיר ולומר, אמרת פעם, אמרת פעמיים, זה לא עוזר. נקודה נוספת. לפעמים, כשאדם מחלל שבת, הוא מזיד. לפעמים כשהוא מחלל שבת, הוא אנוס. לפעמים כשהוא מחלל שבת, הוא שוגג. מה שקובע מזיד, שוגג או אנוס, זו רמת הידיעה שלו. רבנו עובדיה יוסף, עליו השלום, אני לא מדבר להלכה, אבל אני מדבר באופן עקרוני רעיוני, דן בשאלה מאוד מעניינת. אנחנו יודעים, ביביע עומר, אנחנו יודעים שאישה, בימי נידותה, צריכה לספור את ימי טהרתה. וכשהיא סופרת וספרה לה שבעת ימים ואחר תטהר, היא נאמנת לומר שהיא טהורה. זאת אומרת, התורה מאמינה לאישה, נותנת לה כוח של עדות לומר שהיא טהורה. למרות שמדובר בעד אחד, בדרך כלל צריך שני עדים, כי על פי שניים עדים יקום דבר, נכון? אבל נותנים לה כוח עצום בדינים של קראת. נותנים לה כוח, סומכים עליה ועל עדותה. אגב, זו אחת ההוכחות המרתקות לחוסר ההבנה הבסיסי של אלה שטוענים שהתורה לא מקבלת את האישה לעדות כי היא לא מאמינה לה. כי נשים דעתן קלה. אם התורה מאמינה לאישה, בדברים של איסורי קראת, והם לא סתם איסורי קראת. חז"ל אומרים שדברים שהם באיסור של טהרה, הם מעוות לא יוכל לתקון, הם חיסרון לא יוכל להימנות. זאת אומרת, זה לא אוקיי, אז הוא ישלם. זאת אומרת, היא מביאה לעולם ילדים, והתורה מאמינה לה. אז לבוא ולומר שהתורה לא מאמינה לאישה, ולכן היא פוסלת אותה לעדות, זה כל כך לא רציני. הטהרה היא דוגמה שהתורה סומכת על האישה, מאמינה לאישה, גם כשהיא באה כעד אחד בניגוד לגברים. טוב, זה היה לדרך. מה יקרה
אם האישה שקרה. ברגע שהאישה משקרת, בטלה נאמנותה. בטלה חזקת כשרותה. ושוב היא אינה נאמנת על ספירתה, ואין כאן תקנה, כי אין דרך אחרת לדעת אם היא תאורה או לא, והוא והיא לא יכולים לחיות יותר יחד. זה חמור מאוד. ואז באה השאלה בפני הגאון רבי עובדיה יוסף עליו השלום. אישה שחזרה בתשובה. היא הייתה מסורתית קצת. חזרה בתשובה. ואז הרבנית מלמדת אותה שאישה שמשקרת לגבי תארתה לא נאמנת יותר, והיא צריכה להתגרש מבעלה. והאישה התחילה לרעוד. אמרת לה רבנית, מה קרה? אמרת לה, תראי, אני לא יודעת מה לעשות. אני הייתי לפעמים הולכת וזה, והייתי משקרת. מה עושים עכשיו? חזרנו בתשובה. עכשיו מה נעשה? עכשיו אני צריכה להתגרש. והגיעה השאלה הזאת בפני הרב עובדיה יוסף. מרן רבי עובדיה עליו השלום פסק שאם האישה הזאת לא הבינה את חומרת החטא, את חומרת האיסור, אפשר שיש מקום להקל. כי מתי נאמנותה לא תקפה יותר? כשהיא מבינה שהיא עושה דבר חמור ולא אכפת לה. אבל אם היא לא ידעה את חומרת הדבר, יש פה איזה צד של אנוסה. כי היא לא הייתה מודעת בחינת תינוק שנשבע, ולכן נאמנותה עדיין תקפה. מי שירצה לראות באורך יעיין שם, אנחנו לא מדברים על הלכות בתוכנית הזאת. למה הבאתי בפניך את הדוגמה? כי לפעמים כשאתה מאיר לבן אדם שלא עתיד לשמוע, ומלמד אותו את חומרת הדבר, אתה מונע ממנו את השימוש בעתיד באפשרות הזאת כדי ללמד עליו זכות. ולכן לפעמים כשהאח או ההורים לא מודעים, שבת, שבת, סבא שלי שמע, אל תהיה קיצוני, הוא לא מודע לחשיבותה של השבת. ולכן צריך לנהוג בחוכמה, לפעמים צריך להעיר, לפעמים לא, הכל לפי העניין, לפי המאיר ולפי המואר, ובאופן כללי אנחנו יודעים לומר שהמציאות מוכיחה שמי שהולך בדרך טובה ובדרך מאהיבה ולא בדרך מרחיקה, זוכה גם לקרב. תודה רבה לך. מי שרצה לצפות בתוכנית הזאת יוכל להיכנס לערוץ היוטיוב שלי, רצוי להירשם כמנוי וללחוץ על פעמון ההתראות כדי שתוכלו לקבל עדכון על כל תוכנית או סרטון שעולים לאוויר. כמו כן, ניתן להאזין בדרכים דרך הטלפון לכל ההרצאות והשיעורים במספר 077-430-9790. כמו כן, ניתן לרכוש דיסק און קי עם כל ההרצאות והשיעורים לשמיע ברכב או בכל מקום אחר, או כמתנה למי שרוצה לתת, במספר טלפון 054-235-3493. כל מספרי הטלפון יופיעו בשקופית הפתיחה של השיעור הזה, באתר היוטיוב. אני רוצה להודות לכם שהשתתפתם איתנו בעוד תוכנית של שאלות ותשובות, להודות לינון היקר שהנחה והטיס את התוכנית הזאת והנחית אותה בלי שנרגיש, וגם לקובי היקר שנמצא מאחורי הקלעים ומאחורי הזכוכית, אבל רוחו מרחפת כאן בחלל האולפן כל רגע ורגע, ובלעדיו לא היה ניתן לקיים את השידור. תבורכו כולכם בכל הברכות, בשפע רב, בגשמיות וברוחניות, לאורך ימים טובים מתוך בריאות איתנה, אמן כן יהי רצון, והדברים שאמרנו יהיו לעילוי נשמת אמו של בר, רונית בת ג'יזל יעל, עליה השלום, ולרפואת הרב החשוב רבי אברהם בן תרא בתוך שאר כל חולי עמו ישראל. כל טוב לכם. וערב טוב, ובשבוע הבא, בעזרת השם, ניפגש כאן ביום חמישי בשעה 8 בערב, כפי שאנחנו נוהגים מדי שבוע. כל טוב לכם.